היי לכולם, כאן אור מחברת נאוטק. היום רציתי לדבר איתכם על פיצ'ר שנקרא Breakout Rooms. בהנחה שהפיצ'ר הזה מופעל ברמת החשבון, הוא מאפשר לנו לחלק את השיחה לקבוצות, לחדרים יותר קטנים. לרוב נשתמש בזה לכיתות הדרכה, כיתות לימוד וכו'. בואו נראה איך משתמשים בפיצ'ר הזה. ב-Manage Participants, אני רואה כרגע מי מחובר אליי לפגישה. אז אני רואה אותי בתור הוסט, אני רואה אותי עוד פעם כי אני מחובר גם ממכשיר נייד לדוגמה, של אותו חשבון שלי. אני רואה את אלירן, סופי ויעל. אני לוחץ על Breakout Rooms, ואנחנו נקבל את המסך הריק הזה. אני לוחץ על Add a Room, להוסיף חדר, ועוד חדר. החדר הראשון אני אקרא לו לדוגמה חדר. בוא נקרא לזה כיתה, מספר אחת, והכיתה השנייה נקרא לה כיתה מספר שתיים. לכיתה מספר אחת אני אעשה assign ואני אכניס לדוחה את אלירן ואת יעל לדוגמה. לכיתה מספר שתיים אני אכניס את המכשיר נייד שלי, תור, ואת סופי. ואני אלחץ על open all rooms. ברגע שאני אלחץ על Open All Rooms, אותם, כל המשתתפים יקבלו הזמנה להיכנס לפגישה. ברגע שהם ילחצו על Join, יש להם או Later או Join, שתי אפשרויות לבחור. Later זה לא להצטרף כרגע, ו-Join זה להתחבר. ברגע שהם לוחצים Join, לדוגמה אני אלחץ מהמכשיר הנייד שלי, מאור. הנה אנחנו כבר רואים שיעל התחברה לכיתה מספר 1. אני עכשיו לוחץ על מהמכשיר הנייד, אנחנו רואים שאור גם מצטרף, זה נהיה בצבע ירוק. וכל השאר טרם אישרו את ההזמנה. מי שנשאר בחוץ, בחדר הראשי, אתם רואים זה אלירן וסופי, שעדיין לא אישרו את ההזמנה שלהם, אבל יעל כבר נמצאת בכיתה המיועדת, וברגע שאלירן יצטרף לשיחה הרלוונטית, ויהיה בחדר ביחד עם יעל, אז הוא יוכל לצ'וטט ולעשות שיחת וידאו עם יעל ועם כל המשתתפים בכיתה מספר 1 בלבד. אני יכול להעביר בתור ההוסט, כמו שאתם רואים כרגע בחדר הראשי, נשארתי אני לבדי בתור ההוסט, ואני יכול להעביר משתפים מכיתה לכיתה. לדוגמה, להעביר את אלירן לכיתה מספר 2, כמו שאתם רואים. קיבל הזמנה להצטרף לכיתה מספר 2. ברגע שהוא יאשר, יעל תישאר לבד בכיתה מספר 1. אני יכול להעביר את כולם גם לאותה כיתה מן הסתם, אני יכול לשלוח הודעת ברודקאסט לכולם. וכולם רואים את זה על המסך שלהם באותו רגע, לכמה שניות. אני יכול לסגור את כל החדרים, Close All Rooms, והחדר ייסגר בתוך כדקה. בנוסף הוא גם מראה הודעה באותו רגע לכל המשתתפים ומאפשר להם ללחוץ על Leave Now ולעזוב את החדר שנמצאים בו, כמו שאלירן עשה ברגע זה וכמו שאני עשיתי עם המכשיר הנייד שלי ברגע זה, ואוטומטית זה חוזר חזרה לחדר הראשי, שזה החדר שאנחנו רואים בתור הוסט ברקע. אז אנחנו רואים שאלירן והמכשיר הנייד שלי ואני כהוסט נמצאים חזרה בחדר הראשי, וכל שאר המשתתפים עדיין נמצאים בתוך הכיתת לימוד, בתוך החדר בתוך המיני חדר שפתחנו, בתוך ה-Breakout Rooms. בעיקרון זה הפיצ'ר, זה מה שהוא מאפשר לנו, והוא חייב להיות מופעל ברמת החשבון. תודה לכם.